מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו? כמובן, שאלה כזאת מתחלקת לשניים. האם אנחנו שואלים מצידו או מצידנו? מצידו הכוונה, מה היו הנימוקים שלו, הסיבות שלו, המטרות שלו? ומצידנו הכוונה, מה אנחנו מבינים בשבילנו, מהי סיבת העולם, מטרת העולם. אפשר לקרוא לזה בלועזית, אובייקטיבי, סובייקטיבי. אפשר לקרוא לזה בספר נפש החיים, שער ג', מצידו, מצידנו. ברור שלגבי השאלה מצידו, אין לנו שום תשובה. לא רק שאין לנו שום תשובה, אלא השאלה בעצמה היא חירוף וגידוף. כי היא מקטינה את ריבונו של עולם לקומה אנושית. זה הגשמה באלוקות. זה לתת לריבונו של עולם דמות אדם. כאילו אני יכול להבין את השיקולים שלו, אבל לא מחשבותיי, מחשבותיכם, ודרככם, דרכי נאום השם. לכן, על השאלה הזאת, אנחנו לא יכולים לענות, אלא רק מצידנו. משל, למה זה מוסבר, בספר אמונות ודעות, רבי סעדיה גאון, סוף שער א', בפירוש שביל אמונה, מצידנו ולא מצידו. יש משל להסביר את זה. יש ספר מסילת ישרים שמסביר בהקדמה למה הוא כתב את הספר הזה. כי הוא ראה שאנשים לומדים הרבה דברים ולא לומדים תיקון המידות, לכן הוא כתב ספר הזה. יש ספר פני יהושע, כותב בהקדמה למה הוא כתב, כי הבית נאחז בלהבות, אז הוא אומר, התפללתי לשם ונדרתי, תציל אותי, אכתוב פירוש על הגמרא, כתב פירוש על הגמרא. שני הנימוקים האלה שונים. ספר, בני יהושע, הוא אומר, מה היו המניעים שלו, הפנימיים, לכתוב את זה. אבל הוא לא מסביר למה אני צריך לספר. הספר מסילת ישרים הוא מסביר למה אני צריך את הספר הזה. אבל הוא לא מסביר מה היו הנימוקים שלו, הנפשיים, שהביאו אותו לידי כך. עכשיו, לכן, כשאנחנו מדברים למה נברא עולם, זה לא מצידו, אלא מצידי. ויש על השאלה הזאת תשובה א', למלא את העולם כבוד השם, קידוש השם, כבוד השם, והארץ האירה מכבודו. ניסוחים שונים בעולמות העליונים, ודאי ריבונו של עולם שולט על המלאכים, אבל צריך על יצורים בעלי בחירה חופשית, מה שנקרא במדרש תנחומה, שהקדוש ברוך הוא ביקש שתהיה לו דירה בתחתונים. ויש אומרים נוסח אחר שזה חוזר לאותו דבר. המטרה של בריאת העולם מבחינתנו
כדי שאנחנו נתענג על השם. מסילת ישרים. נתענג על השם, מילה נרדפת, נדבק בשם, מילה נרדפת, נלך אחרי השם, מידה נרדפת, מידותיו, מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. כמובן זה אותו דבר. על ידי שאנחנו דביקים בשם, אז השכינה האלוקית שורה בתחתיות הארץ. והשכינה שורה בתחתיות הארץ, בזה שאנחנו דביקים בשם. זאת, זה אותו דבר בשני ניסוחים. יש אומרים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כי הוא טוב, ומדרך הטוב להיטיב. כמובן, גם זה לא מבחינתו. מבחינתו, הוא לא צריך לברוא את העולם כדי להיטיב. ולמה את העולם הזה? למה לא אין סוף עולמות? אלא זה שייך לנוסח השני, לדבק בשם. ולדבק בשם זה באמת הטובה הכי גדולה. אבל לזה, כמו שכתוב בספר אורות הקודש כערך ג', כשאתה קורא שהעולם נברא כדי להתענג על השם וכולו, אתה מזדעזע מן האנוכיות שיש בניסוח הזה. ולכן הוא נותן הסבר, דוחה עוד, נותן שבע הסברים עד שהוא מגיע לעמק השווה. שבע הסברים אצל הרב קוק זה נדיר, אבל זו שאלה קשה מאוד. זה אגואיזם. אני רוצה להידבק, להתענג על השם. תירוץ. יש סתירה ברמב״ם, כנהוג. בפרק עשירי של הלכות תשובה, מי שעובד את השם בשביל העולם הבא, זה נקרא לא לשמה. אבל בפרק ח' העולם הבא, כמה לכן נפשי, כמה דוד לעולם הבא שנאמר, לולא האמנתי לרודרות בטוב השם עזב את אמוני. אז מה דוד? כמה? לא לשם שמיים? תשובה. אם אדם רוצה עולם הבא כי מתענגים שם, זה לא לשמה. אם אדם רוצה עולם הבא, כי זה רצון השם שנהיה בעולם הבא, זה לשמה. אם אדם מתענג על השם, כי נעים תמיד להתענג, זה לא לשמה. אם אדם מתענג על השם, כי זה רצונו להתענג על השם, רצון השם, זה לשמה. גם בספר התניא, מי שעובד את השם כדי שתהיה לו דבקות בשם, זה לא נשמע. אלא אם כן, נגיד, שעובד את השם כדי שיהיה לו דבקות בשם, כי זה רצון השם שיהיה לנו דבקות בשם. אז זה אפשר. אחרי שבראנו את העולם, יש עוד שאלות. האם יש חובה הלכתית להחזיר למקום בתום השימוש את ספרי בית המדרש מדין ביטול תורה ותלך כמוך, או שזה רק חסד ואפשר לסמוך על אחרים? ודאי זו חובה. כי הספרים האלה הם לא שלך, הם של הישיבה.
בישיבה, מרשה לך להשתמש בהם, בתנאים מסוימים. כמו ספרי העירונית, בתנאי שאתה לא מקלקל, ואתה חותם, ואתה משלם. זה התנאי. אם אתה לא עומד בתנאי הזה, אז אתה משתמש שלא ברשות. עכשיו, לטריח, האם זה אהבת לך כמוך או שזה חסד? חסד ואהבת לך כמוך זה אותו דבר. ואהבת לך כמוך זה פנימי, חסד זה הביטוי של ואהבת לך כמוך. אבל פה זה לא רק אהבת לך כמוך. פה הוא מציק לשני. אסור להציק לאנשים. כי השני מחפש את הספר ולא מוצא. אז הוא מצטער, זה מבזה זמן, או שהוא לא יכול ללמוד אותו. יש אומרים שהוא עובר על אל תעביד, זה לגבי סדרן הספרים. יש סדרן ספרים שהוא יסדר. וסדרן ספרים הוא עבד שלך? גם עבד אסור, עבד כנעני, אסור להביא אותו בפרך. לומר, תביא את זה פה, תביא את זה שם. כדי שיהיה לו עיסוק. אותו דבר, הספרן, שצריך להחזיר את הספרים למקום, זה מעליב אותו. מה? כל התלמידים הם מלאכים, שצריך לשרת אותם. לכן, הוא מבזה את הסדרן. הוא מציק. רבינו הרב ציודה תלפתת בישיבת מרכז הרב. מי שלוקח ספר ולא מחזיר אותו למקומו, לא יהין לקחת ספר פעם נוספת. הרב קוק היה צריך ספר, היה זקן, היה מצמיד את הסולם, מטפס למעלה, לוקח את הספר. לא להטריח אחרים. אם יש בעולם מקומות יפים וטובים מארץ ישראל, אז מה היסוד להוותנו דווקא אליה? מה היא מעלתה? כיצד צריכה להתבטא אהבתנו אליה? צריך לנסח בצורה אחרת. כמו שאומרים, עד שאתה שואל את זה, תשאל. אם יש, האם מותר לומר שיש בעולם מקומות יותר יפים מארץ ישראל? או צריך לומר, ארץ ישראל זה המקום הכי יפה בעולם. אבל אז אני מרגיש שאני עושה שקר בעצמי. נענה קודם לשאלה הזאת, אחר כך נענה לשאלה של שם. מה זה יופי? מה זה יופי? קשה מאוד להגדיר. אמר הפילוסוף וולטר, במילון המקוצר שלו לעם, יופי, אם תשאל קושי זה קושית, אם תשאל יפני זה יפנית, אם תשאל שור זה פרה, אם תשאל קרפד זה קרפדה, ואם תשאל פילוסוף הוא יענה לך בבליל מילים בלתי מובן. קשה מאוד להגדיר מה זה יופי. זה סובייקטיבי יופי. כיצד מרקדים את הקלה, אומרים לחתן, טוב מאוד, טוב מאוד, הבחורה הזאת, טוב מאוד, בחורה. קלה נאה וחסודה, אמרו בית שמאי, ואם הייתה חיגרת או סומה, מדבר שקר תרחק, צריך לשקר. אמרו בית הלל, אדם קנה בשוק, ישבחו או יגנו? ודאי ישבחו. אבל זה שקר. אני מבין, צריך לשבר, זה שקר. מסביר המהר"ל בנתיבות עולם נתיב האמת. זה לא שקר. כי יופי זה סובייקטיבי. והאישה הזאת שהתחתן איתה
היא הכי יפה בעולם בשבילו. לא אכפת לו שהיא חיגרת עצומה. היא יפה. לא בגלל שהיא יפה הוא אוהב אותה. בגלל שהוא אוהב אותה, היא יפה. אמר אדם הראשון לחווה אימנו, כל אנשים על פני כדור הארץ לעומתך, הן קופות. נכון? פעם הייתי בסופרמרקט, חרדי אחד אומר לי, תראה, הלכתי שם, שילמתי לקופית אחד. לקופאית אחד. לא, הוא אומר, הקופית. כל הכבוד. ולכן, בגלל שהוא אוהב אותה, היא הכי יפה בעולם. אם הוא לא מבין את זה, הניסויים יעלו על סרטון. עכשיו, אותו דבר כאן. מכיוון שאנחנו אוהבים את ארצנו, היא הכי יפה בעולם. אני לא מדבר פה אנשים, תיירים, תבוא, זה יפה, בסדר, בסדר. אנחנו מדברים פה לפי האמת. ארץ ישראל, זו האישה שלנו. לכן הכי יפה בעולם, הכי יפה בעולם. איפה כתוב שארץ ישראל היא האישה שלנו? ישעיהו בסוף, כאשר יבל בחור בתולה, כן יבלוך בנייך עם סוס חתן על כלה, יזיס אליך. הבחור מתחתן עם בחורה, אנחנו מתחתנים ארץ ישראל. זה בת זוג שלנו. לכן גם אם היא חיגרת עצומה, לא, היא לא חיגרת עצומה. לא שמנו לב. היא הכי יפה בעולם. היא בת זוג שלנו. אנחנו אהבתנו לארץ ישראל. אז למה אתה אוהב את ארץ ישראל? לא בגלל שהיא יפה. ואתה אומר, בגלל שאתה אוהב אותה היא יפה. אנחנו אוהבים את ארץ ישראל בגלל הקדושה. אנחנו אוהבים קדושה. יש קדושת הזמן, שבת, מועדים. יש קדושת האדם, עם ישראל. יש קדושת המקום, ארץ ישראל. אנחנו אוהבים, נמשכים, מתלהבים, כי זו ארץ הקודש. ובגלל זה, היא הכי יפה בעולם. עיין בספר, שכחתי שמו, צבי קודש, על הרב צודה, שנשלח ללמד תורה בשוויץ, אם אני לא טועה. ולפעמים תלמידי הישיבה היו מטיילים בשוויץ, ואמרים זה יפה. הוא אמר, לא נכון. תסתכלו בספר צבי קודש, התקופה שהיה בשוויץ. כיצד בתקופת התנ"ך היה מותר להתחתן עם כמה נשים, הרי בדורנו אחד המאבקים הוא נגד ריבוי אהבות, ואנו מרבים לדבר על קדושת הבית הישראלי. נכון, היה מותר להתחתן עם כמה נשים, ועכשיו, בחברה המודרנית, מותר לנעוף עם כמה נשים. זה בסדר? לפני כמה 10 שנים, עורכי דין שעסוקים בתיקים של בגידה, רצו לדעת כמה יש בארץ בגידות אצל החילוניים, חברת סקרים, 85% אמרו, בגדתי, או אני בוגד, או לא אכפת לי בגדות. אמרו, זה לא יכול להיות. סקר שני, חברה מומחית, אותם המספרים. וזה לדעתיים כמה אחוזים, לא רוצה להגיד. אז יש לו הרבה נשים. אז אם ממנה יש לך הרבה נשים, אז שיהיה מסודר, שיהיה מכובד. שתתחתן איתה, ולא כזה הפקרות. בעולם כזה של הפקרות, ושל, איך קוראים לזה, ניוף בלי סוף, פוליאמוריה,
אתה עוד בא בטענות למה היה מותר להתחתן עם כמה נשים? זה לגבי דורנו. דורנו אין לו מה לדבר על זה שיסתום את הפה. לגופו של עניין, זה לא אידיאלי להתחתן עם שתי נשים. כתוב, כי תהיה לאיש שתי נשים, אחת אהובה, אחת שנואה. מה, וזה חייב להיות ככה? נו, בוודאי. ואם הוא אוהב את שניהם, הוא אוהב זאתי, וזאתי אוהב יותר. אז זאת שהוא אוהב יותר פחות, היא מרגישה צנועה, מה אתה רוצה? התורה רומזת על זה. הרי הקושיה על רבינו גרשום, אומר הפרי חדש, אין שיחות הרב ציודה כרך עברי אישה. רבינו גרשום שאסר להתחתן עם שתי נשים. אבל יש כלל, אומר הפרי חדש, דבר שהתורה אמרה בפירוש, חכמים לא יכולים לגזור נגד. וכתוב בתורה בפירוש, כי תהיינה לאיש שתי נשים. פירוש, אחת אהובה ואחת שנואה. לכן הוא צודק רבינו גרשום, שהוא גזר על הדבר הזה. חוץ ממקרים יוצא דופן, כמובן, שאשתו היא בקומה, אפילו לא בקומה, מוות מוחי, לא, לא מוות מוחי. מוות מוחי זה מת? קומה? מה? משהו כזה. בסדר, התחתן עם עוד אישה. או שהאם אשתו ברחה ללחוץ לארץ ולא מצליחים למצוא אותה. או לא יודע מה, מקרים יוצא דופן. יום אחד ישבתי באיזה משהו, החנוכת משהו, בעיר הקודש אשדוד. הושיבו אותי על יד תלמיד חכם, אמר לי, הוא דיין בבית הדין, ובאיש שביקש להתרתן עם אישה שנייה, בגלל שאשתו הראשונה לא יכולה ללדת יותר, רק ילדה ילד אחד, נצרה בריאה ויריעה, ולכן סידרו אישה שנייה. אמרתי, אבל זה אסור על פי החוק. לא, אמרתי, אם בית הדין הרב אני מרשה, החוק מרשה. אמרתי, אבל צריך אישור האישה הראשונה. הוא אומר, היא הסכימה. הסבירו לה, אישתה הראשונה, את לא יכולה ללדת, תצטרך להקים פריאה ורביעה, את מסכימה? היא אמרה כן. אמרתי, היא לא מסכימה. הוא אמר לי, כן, הייתי שם, היא, לא, היא מסכימה. אמרתי, אחרי שהיא אמרה שהיא הסכימה, מה היא עשתה? היא יצאה לחדר השני. ומה היא עשתה בחדר השני? הוא אומר, היא בכתה. זה נקרא שהיא מסכימה? הוא אמר, נכון, נכון, לא, לא חשבנו על זה. ודאי שהיא לא מסכימה בדבר הזה. יש אומרים, אבל בתימן התחתנו עם שני נשים והיו מאושרים. איך אתה יודע שהיו מאושרים? היית בתימן? אתה לא יודע. ובפועל, אברהם אבינו, יצחק התחתן עם אישה אחת, יעקב אבינו התחתן עם ארבע נשים, אבל זה בגלל הפלונטר הזה שקרה. שהיא רצה להתחתן עם רחל, התחתן עם לאה, וזו, וגם הייתה מרגישה שנואה. אברהם התחתן עם שתי נשים, אבל הקדוש ברוך הוא ציווה. לא ציווה, הוא לא היה לו ילדים, אבל בסוף היה טעות. ככה כתוב בספר הזוהר, והירה למד בית. זה היה טעות שהתחתן עם אגר. רוצים לראות תוצאות של הטעות? סתכלו דרך המרפסת. התנאים, הייתה להם אישה אחת. המוראים אישה אחת, הראשונים אישה אחת, תמיד הייתה אישה אחת. שתי נשים זה בשביל מקרה גבול. נכון, דוד היו לו 18 נשים. זה נכון. ומלך, ושלמה המלך 1,000. אבל זה לא היה בסדר. אבל גם 18 זה הרבה. תשובה. כתוב ברמב"ם הלכות מלכים.
שהמלך מותר לו לגייס מי שהוא רוצה למה שהוא רוצה. אתה תהיה חייל, אתה תהיה שוטר, אתה תהיה מנהל לבנק המלכותי וכו'. הוא גם יכול לגייס נשים. לא לצבא, אלא להיות בארמון, רקחות וטבחות ועופות וכן הלאה. מזכירות, מקלידות, לא יודע מה. טלפניות, צריך נשים בארמון. חידה, מה קורה בארמון עם כל המזכירות האלה וכל החשובים והשרים שמסתובבים בארמון? לא צריך סיור כדי להבין מה שקורה. פעם אמר לי מאבטח, אני מאבטח ראשי ממשלות על יד הבית שלהם, דע לך, שמיר, אף אישה לא נכנסה אצלו בבית. אמר, כן, כל הכבוד. למה הבנתי מה הוא לא אמר? לכן, מה אתה רוצה? מסתובבות שם מזכירות. כדי לפתור את הבעיה, המלך מתחתן איתן. גמרנו. הכל ברור, הכל חלק, הכל פשוט, וכולו. ודוד הייתה לו אישה, אביגיל, שהייתה נביאה. הוא צריך נביאה, לא? שיפנה לנביא בטלפון. ככה יש לו נביא כיס. כל פעם הוא צריך, שואל את אביגיל, מעולה. ובת שבע, היא מיועדת לו מששת ימי בראשית, וכן הלאה. ולכן, אז יש אומרים שחרם של רבינו גרשון תם. לא נכון. יש אומרים רק 1,000 שנה, יש אומרים, כל זה מובא בשולחן ערוך. אבן העזר סעיף א', לא נכון. חרם של רבינו גרשון גם עכשיו. ואחד אמר לי פעם, תראה, יש נשים לא מצליחות להתחתן, אז הם היו מסכימות להתחתן עם עוד אחת, כדי שנסו, לך, לך, לך. יש אמרו, הספרדים לא קיבלו חרם של רבינו גרשון. זה נכון. אבל בארץ ישראל הרבנות הראשית אמרה, גם הספרדים לא התחתנו עם שתי נשים, נקודה. אבל בשביל רבי יוסף אמר שזה לא תקין, אבל בפועל לא מתחתנים משתי נשים. מסקנה. הלוואי תדע להתנהג כמו בן אדם עם אישה אחת. זה כבר יהיה מבצע מכובד. כי בינתיים שליש מהגירושים עולים על סרטון. לא בישיבה הזאת. פה זה פחות משליש. תלמד להתנגג עם אישה אחת. כל השתי נשים, זה מקרה גבול, זה יוצא דופן. אבל התורה, היא גם מדברת על הרגיל, היא גם מדברת על מקרה יוצא דופן, על גנבים ועל כל מיני אנשים וכולו. בדורנו, תקופת התנ"ך. רואים, אחת אהובה, אחת צנועה. כלומר, התורה, זה דברי הפרי חדש של החרם של רבינו גרשון. גם רבינו גרשון לא זוכר, היה לו גם סיפור. היה נשוי ולא היו, והתחתן עם אישה נשיאה, צעירה ועשתה צרות, אני כבר לא זוכר. לפעמים הפקודה השמימית לאדם גדול לעשות משהו, זה מתגלה בעובדות שהוא בעצמו רואה אותם במו עיניו. טוב, מזל טוב. לא אמרתי מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב אחד. טוב.